מרום תיאטר, ואנחנו כאן בבוטן של פנסוניק. מסתכלים על מסכים מחוברים, כל מיני ציוד שמחבר לאינטרנט. בוא נראה. רואים את ה-VR Connect. יש כאן מיני אפשרויות ואפליקציות. אין ספק שזה שונה לגמרי ממה שראינו בדורות קודמים, ומאוד נרחב מבחינת הפונקציונליות של זה והיכולות. וגם מגוון התכנים, תסתכלו כמה אפליקציות יש וכמה תכנים יש. זה מטורף, כולל המשחקים האלה שרצים מהרשת, נקרא זה זה אספלט 5 של גיימלופט. יפה מאוד. סוניק מדגימים סקייפ, זה לא רק חיבוריות של הורדת תכנים, אלא גם ממש אפשר לראות, לעשות וידאו קונפרנסינג. את זה כבר ראינו, אבל בעצם מה שמיוחד כאן זה שגם הבלורי יודע לעשות את זה, במידה והמסך שלך לא. עוד דבר מעניין, זה הדגימו כאן וידאו קונפרנסינג בתלת מימד דו-כיווני. זה מעניין רק קצת יקר, 30,000 למערכת שלמה שכוללת מיקרופון תלת מימדי, זאת אומרת 360 מעלות, מסך, שתי מצלמות תלת מימד והאינקודר. זה רק לצד אחד, לא משהו שאפשר להשתמש כמובן לבית. אם מישהו חשב שסוני ירדו מגוגל טיווי אז הם טעו לחלוטין. אין ספק שסוני כאן מדגישים את זה דווקא, רואים מלא עמדות שמציגות את השלט המיוחד שלהם, שהוא קצת שונה ממה שאנחנו ראינו. אצל לוג'יטק, הרבה יותר סימפטי ויותר קטן, ממשק חביב, אבל עדיין לא מאוד שימושי.